הם בכיוון התימו. טוב, סתם גויים נכנסים, הם תמתמים. הם רוצים לתמות. מלחמה הולכים לשדוד ולגזול, לא הולכים כלי כסף וכלי זוהב. יש הולכים שם נורים יקרים בסמין קדש. חפשי את השם, חפשי לי. השם נורים יקרים לגנוב. אבל הם רוצים לתמות, זהו המטרה שלהם. ההייכל לא כל כך הפריע להם. אבל השמש שם הולך. יא חוכמה, חוכמה, זה ביטל, זה יפריע לה וזה תימו. מה הם רצו? אנשו חשכיחם את הרצחון. אז מה הם עשו? נתים את השמן שזה למעלה בבינה, וזה יפריע לה ולהביא למחי כרצונכו. אלה שלים ודתו אלו יקים המיצס יהיה רק מצד השכל. מצד השכל לא אכפת להם כל כך, אבל השמש שבהיכל זה יפריע. הרב קודם מסביר את זה, מה זה שמש שבהיכל? האוינק שבמצווה, שהיהודי לא יהיה לו גשמק בתור המצווה. תעשה, הוא יובש. יהיה מצווה משהו מלמוד לו בלי חייס. זה יפריע לה. ואם מנצחים עם זה, מנצחים בהכל. ברגע שיהודי מעבוד את החייס, כל מה זה יובש, יוצאים, הולכים מדי חלד איך כך. אדם צור חייס, אם אדם עבוד את החייס, אי אפשר לעשות דברים בלי חייס. אם עושים בזה, יש איזה מעשה קובבאום, כמו איתוקי. בסוף לא מדגדקים, נופלים, כל אחד לפי ערכוי. אבל אין לי קיום, קיום אמית, מה שאני אמרתי בתניא עכשיו, לא מזמן. אבל קיימו באמס, הוא אוהב שם השם. כדי לעשות משהו יהיה לו קיום, צריך לעשות בחייס. באהבה, בשמחה. גם הוא יובש, לא מתקיים.